אוקיי, היי, אנחנו מדריכים ללהקים, ואנחנו בתוכנית הראשונה. היי, אני נועה, ואתם ביקשתם שאני אלמד אתכם על מדריך לגלידה. אוקיי, אנחנו עכשיו נלמד אתכם על מדריך לגלידה. רק שנייה. היי. אוקיי, אני מתחילה, אני שמה קודם כל זה התוצאה הגמורה. ככה, שני אלה יצאו לי יותר יפה, שני אלה מחוקים לגמרי. זה יותר יפה. אוקיי, זה ככה, צריך לק ורוד בעיר אפשר. מה שמשתלב עם לבן, אבל ממש משתלב. אין לי מושג של איזה חברה זה, אבל זה מי שמזהה את הבקבוק, אז היא תדע שאיזה חברה זה. אני יודעת רק שזה מספר 109, אז אני מורחת אותו פעמיים, ומחכים שהשכבה הראשונה תתייבש. אוקיי. כדי לעשות את הקצפת הנוזלת הזאת, גלידה, אז אנחנו משתמשים במנקד. יש מנקד קטן, שהוא די משומש, והמנקד הגדול, שהוא בשביל הסוכריות האלה. כן, והרגע התלכלכתי מהמשטח שלנו. כן, אוקיי. אז בשביל הלק הלבן, בשביל הגלידה, אנחנו לוקחים לק לבן של שיק, מספר 1, ואני פשוט מניחה אותו על המשטח. זה המשטח. זה יכול להיות נייר כלשהו, אבל שהוא לא סופג את הנוזל, או הקרטון. אני לא ממש ממליצה, כי קרטון זה מכוער כזה, וזה אמור להיות יפה. אוקיי, אני לוקחת טיפה, ואוי, מפילה אותה על המשטח. הנה, זאת הטיפה הלבנה. אני לוקחת את המנקד הקטן, זה ממש זול מנקד, זה לא עולה הרבה, ואני פשוט טובלת אותה בפנים. ככה. ואני עושה צורה של גלידה, שכאילו נמס כזה. ועושים רק את המסגרת. הנה, תראו, ככה אני מתחילה. עכשיו זה לא נראה, זה כאילו נמס ככה, ואני עושה רק את המסגרת, כי למה לעשות את כל הצבע עצמו עם עיפרון, עם מנקד? כי זה סתם עוד הרבה עבודה. אפשר פשוט עם המכחול, ומי שרוצה אפשר גם לעשות עם פרנץ', כי יש גם פרנצ'ים עם מנקדים. אפשר אפילו בלי מנקד, לא חייב מנקד, ופשוט עם מברשת, אבל זה מישהי שממש יודעת להחזיק טוב את המכחול. אוקיי. והנה זה נוזל. אוי, זה קצת מתייבש. כן, יש פה עורבים, כי אנחנו בגינה. אוי מלא. אוקיי, זה יצא הכי פחות גלידתי מכל הגלידות האחרות. סוג של, ככה, זה נוזל כזה. אוי, יופי, שוב התלכלכתי, תיזהרו מזה, כן, זה מאיים. אוקיי, אז לבן של שיק, מספר 1, זוכרים? והנה ככה, ועכשיו אני לוקחת את זה, פשוט פותחת. ככה, ואני צובעת את זה בפנים. רגע, נזהר מהמשטח הזה. אוקיי, נעבור לתצפית אחרת. כי אוי, תזהרו, זה ממש קשה. זה לא הכי קשה, כאילו. הנה ככה, תראו, אני פשוט ממלאה את זה בלבן. הנה. כן, זום. תעיפי את המצלמה הזאת מהיד שלי.
כן, זאת הצלמת הכי גרועה בעולם, שלא תהיה צלמת בעתידה. הנה, תראו. זה הקצפת הזאת, הגלידה שנוזלת. אוקיי, עכשיו אנחנו ממש קל. מוסיפים פשוט את הסוכריות האלה. אוקיי, אנחנו מטפטף. הנה, את הסוכריות האלה. אנחנו מטפטפים טיפה של ירוק. אנחנו בוחרים 3 צבעים שמשתלבים ביחד. לא חייב אותם צבעים בדיוק, אבל אם אתם רוצים נגיד לעשות את זה שזה יצא כמו שלי, אז תעשו. אוקיי, אני לוקחת ורוד של שיק, שהוא מספר 287, כחול של שיק, מספר 263, וירוק של שיק, שהוא מספר 232. לא, זה 132. 132, לא 200. אוקיי, אנחנו לוקחים את הירוק, אנחנו מטפטפים, אוי, זה כזה, בס הזה, נמרח לי פשוט. אבל תמיד אפשר לתקן, כאילו, אתם לא חייבות להרגיש בבאסה כזאת גדולה ואם אתם לא שומעות אותי, כואב לי פשוט הגרון, אז אל תאשימו אותי. כן, אוקיי. אנחנו לוקחות את המנקד הגדול שלנו, ואנחנו טובלות אותו בירוק. ועל אצבע גדולה אפשר לעשות עד 4 נקודות, עד 4 עיגולים כאלה. כן, הצלמת פה באטרף. הנה, תראו איך אני עושה. ואפשר אפילו עוד נקודה אם אני רוצה, אבל אל תעשו 4 מאותו אחד, כי זה ממש לא הכי יפה. אוקיי, עכשיו אנחנו לוקחים את הכחול. זה עומד להישבר. אז תתייחסו אליה. סליחה, אני לא לקחתי את הכדורים הבוקר. לפחות את מודע לזה. והנה עשית את הכחול גם. הנה זה הכחול. אוקיי, ועכשיו אנחנו עוברים לוורוד של שיק. ואני עושה, אפשר, אפילו אם זה לא יוצא לכם יפה, מי שם לב כאילו? הנה 1, 2, 3. הנה, זה ממש חמוד. אפילו אפשר לעבור על הוורוד עוד פעם, כי לא ממש רואים אותו. אני נמצאת פה וזה נראה ממש טוב. כן, כל הכבוד לצלמת שמדברת בלי התסריט. סתם, לא, אין לנו תסריט. אוקיי, אז זהו, זו התוצאה של תראו איזה יפה זה, זה ממש חמוד ללכת את זה לבית ספר, או לקנות אפילו גלידה. הנה, תראו איזה, אפשר להצטלם, זה ממש יפה, אפשר לעשות עם זה כל מיני דברים. אוקיי, אז נתראה בתוכנית הבאה, ביי!